ורדה רזין שקון. הצלחת הערב יחיד שלי. אני נבחרתי לאיש השנה בקיבוץ אין דור, וזה עשה לי את השנה. תקליט חדש? המשפחה שלי. תרומה צנועה שלי להפסקת שביתת הרופאים שמנה סבל ממאות אלפי אנשים. תמונות של מבצע החילוץ של עדי שרון. הדאבל של הפועל תל אביב. עודד קטש. בעיקר הפועל תל אביב. הכל מתגמד לדעתי. מול... היציאה מלבנון. החיילים, החיוך הזה בעיניים, ההקלה. היציאה מלבנון. הזוג ברק, ערפאת, כשברקע עומדת המורה, קלינטון, וברק דוחף קלות את ערפאת פנימה עליה. יום הורים. מי עשה לך את השנה? ג'וני ווקר. ומה? מה אתה מאחל לשנה, לעם? שלום, אהבה, ביטחון, ועוד עונה של צופית גרנט, אם אפשר ב8:30. ולעצמכם, מה אתם מאחלים לעצמכם? קצת שפיות, אם אפשר. פחות התעסקות בפוליטיקה. 3,650 אורגזמות, חצי פיזיות וחצי רוחניות. הניסויים האזרחיים יעשה טוב לכולנו. שיבוא גשם. ששוקי יביא לי סוף סוף נכד ראשון. ומה הכי ריגש? ללה, מהטלת אביס. ייצור קטן שיש לי בבית, זה מה שעשה לי את השנה. ומה עצבן השנה? הפרסומות של תחבושות היגייניות. את הרופא אמר לי לא להתעצבן, אז אני שומרת על עצמי. ומה כדאי לשנות שנה הבאה? אני הייתי רוצה נורא לשפץ את השירותים שלי. ואיך ייראה העתיד? פחות או יותר כמו סטיבי וונדר, שחור ועם משקפיים. שחור? עם זקן. עם זקן עם טיטיות, כן. ומה הרגע הכי עצוב? שהורידו את דן שילון. מופע הפרידה של אייפייב. כשהתייבשה הכנרת. שאלת על דלת עלה? לא. שאסד מת. ומה הכי משמח? גבעתי בעוד 2 סנטימטר. זה יפה. אני מקווה שבשנה הבאה זה יקרה לי שוב, ואז אני אגיע לפי העקומה של הגובה כמעט לממוצע. ומי יעשה את השנה, בנות? אהוד ברק, יאסר ערפאת, ומועמד הליכוד לראשות הממשלה, מי שזה לא יהיה. אריה דרעי. הוא ככל הנראה יישאר ויבלד זמנו בשנה הקרובה בכלא, אבל אין לי ספק שהוא עוד יחזור. אני חושבת שהאנשים הצעירים שעכשיו יוצרים וממציאים את עצמם, וגם האנשים בני דורי. דביר, מי עשה לך את השנה, דביר? אבא ואמא. זה תשובה. האוזן זה קצת אחורה. מי יהיה איש השנה של הילדים בשבת סמך בהופעה מיוחדת עם אורח? מונת, השתגעת, מה לי ולאופנה? תראי, ישבנו כמה חבר'ה וחשבנו מה את יותר, בדרנית או אשת אופנה. כן. והגענו למסקנה שאת זה אופנה ואופנה זה את. באמת? את מתלבשת, יוצא מן הכלל. תודה רבה, מונת. ממש יפה. בואי נדבר קצת על אופנה. בואי, כן. מה לדעתך הסמלה של השנה? הסמלה של הרב עובדיה. גם נוח, זה מעוברר. מעוברר. כן, כן, כן. את זוכרת איזה בגד ראשון שלבש בחיים? בטח, מוני, אני זוכרת, לבשתי סמלת צמר מיני אדומה, עם פונפונים אדומים כאלה על כל הסמלה. גם אני. באמת? כן. זה דקר אותי, אבל זה היה אחלה. כן. כן, יש איזה בגד של גברים שתמיד חלמת ללבוש ולא לבש? כן, כן, תחתוני בוקסר עם הדפס של העם עם הגולן. אחלה, אחלה. אתה, יש איזה משהו שחלמת ללבוש? אני אגיד לך את האמת, אני בגלל כל הפרסומות האלה בטלוויזיה, השתוקקתי, חלמתי ללבוש תחתונית של אולוויס. באמת? הדוגמניות נראות... הן נראות נורא שמחות. נכון, הן נראות שמחות עם זה. נורא שמחות עם זה. נו, אז מה בעצם עוצר אותך, מוני? שום דבר, האמת היא שניסיתי. לא, בחייך. יש עליי תחתונית עכשיו. נו באמת, מוני, אל תעשה לי את זה. זה לא כל כך נוח, אבל זה עושה לי מה זה מצב רוח. ניסית טיפול, מוני? פסיכולוגי? לא, סתם מכות חשמל חזקות לראש. אוקיי, אוקיי. בואי נמשיך. אוקיי. מי הגבר הכי סקסי בעינייך? אפשר מישהו מחול? אפשר. ביבי נתניהו. תגידי. נו. תשאל אותי שאלות. אני שואל אותה. תשאל. חוטיני, לבשת פעם חוטיני? מעניין שאתה שואל, לא מזמן לבשתי בגד ים חוטיני. בפעם הראשונה ירדתי לחוף, מוני, איזה תגובות היסטריות שהיו, אתה יודע, אנשים צרחו, אנשים, מה זה, השתוללו בחוף. עד כדי כך זה התאים לך? לא, פשוט לבשתי בטעות את החוטיני הפוך. אוי ואבוי, אוי ואבוי.
תראי, אורנה, את ממש נראית נפלא. תודה רבה. אבל אם בכל זאת אפשר היה לתקן משהו בגוף, מה היית משנה? הכל חוץ מכפות הרגליים. יש לך כפות רגליים יפות? לא, אבל יש לי איזה 100 זוגות נעליים, לא חבל לזרוק. צודקת. תגידי, עשית פעם ניתוח פלסטי? חשבת על זה? רציתי, אבל אמרו לי שחבל, חבל על הכסף, כי במקרה שלי צריך להרוס הכל ולבנות מחדש. מוני, גם אתה נראה נפלא. תודה רבה. אתה עשית איזה ניתוח פלסטי? כן, עשיתי מתיחת פנים לפני כמה זמן. מה? מתיחת פנים עשיתי, מה, לא רואים? לא מבינה, מה אתה אומר? מתיחת פנים, אני לא יכול לסגור את המם בגלל המתיחה, אבל... זה אחרי ניתוח. כן. אז איך נראית הקודם, כמו מקופלת? בערך. אורנה. אתה יודע שגם לי יש בעיה, מוני. כן. אני, יש לי בעיה, יש לי פה קמת כזה בין הגבות. אני מכיר את זה. תמיד אנשים חשבו שאני כועסת, כל הזמן אמרו לי, מה את כועסת, מה את כועסת? אז הרמתי את הגבות כדי להעלים את הקמת. אז כולם אמרו לי, מה את מתפלה? אז אמרתי, אני מתפלה? אמרו לי, מה את כועסת? אתה אחרי שסך הכל שאלו, מה את מתפלה? אורנה. כן. אל תכעסי. כן. זאת אומרת, אל תתפלי. אל תתפלי. מה דעתך על כל הנושא הזה של דוגמנות? מקסים בעיניי הנושא הזה. גם אני חושב. בעיקר, אתה יודע מה אני אוהבת, מוני? את ההליכה של הדוגמניות. או. תמיד הן מסתובבות כאילו מישהו קרא להם, הנה אני הולכת. תקרא לי. אורנה. קראת לי? עוד אחד. אורנה! אני אוהב את ההליכה של הדוגמנים. תראה לי. תזמיני אותי. רבותיי, גבירותיי ורבותיי, קבלו את חיליק אמסלם, הדוגמן המוביל של ישראל. חכי, אבל יש את אלה עם, את יודעת, שמפרסמים את ה... מדגמנים את ה... תחתונים. תחתונים, תודה, רונה. הם כאלה נמוכים בדרך כלל, ו... מעולה. שלא יברח להם משהו החוץ. תיזהר שלא תיפצע, מוני, תיזהר. בוא רגע. כן. מוני, אתה יודע מה החלום של כל דוגמנית בישראל? לאכול? גם. כולם, אבל כולם, רוצים לשחק ברמת אביב גימל. האמת שגם אני נורא רציתי, אבל לא התקבלתי. למה? אמרו לי שאין לי מספיק ויינרמני. אבל לעומת זה, התמר גוז'נסקי שלך, מקסי. רגע, מה רציתי? תזכיר לי מי את? אני סוניה פרס. סוניה, מה שלום שמעון? שמעון עושה את הכספת עכשיו, מאוד הולך לו. רק בישראל זה יכול לקרות. מעולה, מעולה. מאוד מצליק. אורנה, נמשיך עם אופנה. כמה שאלות מהירות ככה, את יודעת, תעני כמה שיותר מהר, אוקיי? יש פרסים, יש פרסים, 2 מיליון שקל. וואו, לא מעולה. שאלה ראשונה, תני לי את 3 התסרוקות של השנה. רינה מצליח, מיקי חיימוביץ' ודוד לוי. השפתיים של השנה. עמית מכטינגר, שירלי בוגנים ודוד לוי. הגברים הכי סקסי. סמי הורי, איתן אורבך ודוד לוי. מה יש לך מדוד לוי? אני מזכירה אותו כדי שהוא לא יהיה על לב. אוקיי. שאלות קצרות, תשובות מהירות. אוקיי. ארוחת בוקר של דוגמנית. כוס מים. צהריים. קרקר. ערב. זוללים, קרקר ומים יחד. גיל מומלץ לדגמן, להתחיל לדגמן? גיל 12. גיל מומלץ לפרישה? 12 ויום. למה? האור מתחיל ליפול פשוט. השליבי את המשפט גם יפה וגם? רופא כירורגי. יופי, הגענו לשלב השאלה המכריע. כן. אם את עונה יש לך 2 מיליון שקל. וואו, אני מתרגשת. מה תעשי עם הכסף אם תזכי? 2 מיליון, מיליון אחד אני מחזירה חובות. והיתר? שיחקו, אי, לא, בוסר, רגע אחד, רגע אחד. והשאלה היא... אוקיי. מהי בירת ישראל? אנטליה? לא נכון, התשובה הנכונה היא רוב גאון. איי, אורנה, ידעתי. משפט אחרון לפני שאנחנו נפרדים. משפט אחרון, אוקיי. אני רוצה לאחל שנה טובה לכל עם ישראל, וכמו שאומרים, שירבו צרותינו כרימון. שנהיה לראש ולא לגנב. תודה לאורנה בנה! אין בזמן, בנה. גדלנו יחד באותה חצר, למדנו יחד בגן, אחר כך בתיכון, אפילו שירתנו יחד בצבא, אני ושירי בן ארי. ורצינו להזכיר אותה כאן הערב. במסגרת המועמדים, גם בקטגוריה הזאת היו 5 מועמדים ומועמדות, 2 מהן פרו... הרי החדשות איתי אדיר הבן, שר המסחר ואתה זה... רגע רחן, אבל היום, אבל אני זר.
בוקר טוב לכל המאזינות והמאזינים, וברוכים הבאים לתוכנית המאופקת, התרבותית והרגועה. זהבי עצמני, עם נתן זהבי. שלום, אני מבין שיש לנו מאזין על הקו. הלו, זהבי? כן? זהבי. זה אני. לא, לא, אני אומר זהבי. מה זהבי? אני, זהבי. אתה יודע מה? לך כבנימט. מה באת? מה באת לפה? באת פה לפתוח את הג'ור שלך, אין לך מה לעשות, אז אתה מתחיל פה לדבר, להטריד אנשים בטלפון, יא תינופת. בגללך המדינה נראית כמו שהיא נראית. על מה רצית לדבר, נבלה? רציתי לדבר על אלימות מילולית בתקשורת, אבל כבר לא משנה. זה באמת לא משנה, אז תדחוף את זה, אתה יודע לאן. טמבל. ונעבור למספר דיווחי תנועה. בוקר טוב לגידי שנמצא במסוק הקל שלנו. גידי? כן, בוקר טוב אולי לך, יקי, בטח לא לנהגים המסכנים שעובדים כאן למטה. בוא ספר לנו מה קורה שם. כן, יקי, יש כאן פקק איום ונורא. אני אומר לך, אני ממליץ לנהגים בשום פנים ואופן לא להיכנס לצומת פחה. הכל פה נורא. גידי, גידי, הקו קצת משובש. בוא תאמר לנו בקצרה איפה יש פקקים. אך ורק דרך צומת... אתה דרך היחידה שממש ממש פנייה לנסוע רק משם, רק משם. אני אומר לך, מי שיכנס לכאן ייתקע פה שעות, יקי, שעות. אגב, קוריוז קטן, יש כאן בצד הדרך חמור חמוד שמתחלת... גידי, עכשיו אנחנו שומעים אותך מצוין. תחזור בקצרה למקומות שיש בהם פקקים, תודה. אין בעיה, בצומת... אומפני ועובר... איזה יופי מקשקש בסדר וחמור הנחמד הזה, זה פשוט מדהים. תודה רבה לגידי במסוק הקל. לא. תודה רבה באמת לגידי במסוק הקל של חברת אק... עם אק... ישמעו אותך עד שיגמרו לך לים. ונעבור למשרד שלנו, תו השעה, יש איתנו מאזין? כן. אוקיי, אנחנו נשמיע לך מספר צלילים של שיר מאוד מפורסם, ואתה תצטרך לנחש מהו. אתה מוכן? כן. תקשיב טוב, זה מגיע עכשיו. מה, זה היה תו? לא, לא, זה משהו שנפל לנו פה באולפן, אני מצטער, הנה. עכשיו מגיע תו, תקשיב טוב, זה מגיע. קטן הפרי של זאב נחמה ותמיר קליסקי. לא. תותים של זאב נחמה ותמיר קליסקי. לא, אנחנו לא יכולים לקבל יותר מתשובה אחת. איזה פרי אחר של זאב נחמה ותמיר קליסקי? אוקיי, אנחנו נשמיע לך עוד מספר צלילים מהתו, תקשיב טוב, זה מגיע עכשיו, תקשיב טוב. מנגו, בננה וקינמון, דבש ומשהו עוד איזה... נכון! בננה ומלון. זה לא של קמינסקי. וקינמון. ונעבור לתוכניתה של הפסיכולוגית שלנו, רזיה ורדיאל ז'נקוביץ'. אני מבינה שיש לנו מאזינה על הקו. שלום רזיה, יש לי בעיה, אני... דברי, דברי, מה את פחדת? הבעיה שלי שאני לא גומרת, אני פשוט... זה בסדר, זה מדינה של חצי, בעיה של חצי עולם, קדימה. לא, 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 אני לא מתכוונת לא גומרת במובן הסקסואלי, אלא דווקא במובן המילולי. אני מתחילה משפטים ואני לא... מה? לא מה? זהו, זה לא פלא שאת שואלת מה, על זה בדיוק אני... בסדר, בוא ניגש למאזין הבא. שלום רזיה, יש לי בעיה שאני גומר מהר. אתה מוכן לפרט? תודה, להתראות. שלום, שלום. צהריים טובים, צהריים טובים למאזינות ומאזינים. אנחנו נמצאים בתוכנית שלנו, יש עם מי לדבר, יש איתנו מאזין על קו. כן. הלו, כן, מי זה? איציק. איציק, אנחנו מבינים שאתה עברת טראומה לא קלה לפני מספר ימים. אולי, אני עברתי מה זה טראומה, וואחת טראומה עברתי. בואו ספר למאזינים. אני לא מאחל לזה לאף אחד מהחברים והאוהבים שלי אפילו. בבקשה, המאזינים מחכים. תראה, אני דיברתי לא מזמן באיזה תוכנית רדיו ככה, ולא, לא, לא רציתי שיזהו אותי, אז יפתו לי את הכל. ואז פתאום נותקה השיחה ונשארתי עם הכל המאפן הזה. אני מבין. כבר תקופה ארוכה. אוקיי, בפני מי אתה רוצה להתלונן? אני לא רוצה להתלונן, אני רוצה למסור דש. אני רוצה למסור דש לכל המשפחה שלי שנמצאת פה לידי. רגע, בעצם הם פה לידי, אז אני אגיד להם, חבר'ה, יש לכם דרישת שלום מאוד חמה חמה ממני. ונעבור לתוכנית הפופולרית והאהובה ביותר בכל הזמנים בהנחיית דן כנר. צפיוחית בדבש. שירים ישנים, גם מתקתקים. בשנת 65 מתפרסם מארצות הברית זמר שחום עור בשם ריצ'רד הקטן, המכונה ליטל ריצ'רד הקטן. להיטו הגדול ביותר נפתח במילים הללו. טוטי פרוטי! טוטי פרוטי! או רודי! או רודי! טוטי פרוטי! טוטי פרוטי! או רודי! או רודי! אוואן בבלובה! אחד בבלובה! אוואן במבוק! אחד במבוק! שנה מאוחר יותר פורץ הזמר בובי וינטון בלהיטו בודד. לונלי! בודד.
I'm Mr. Lonely. אני אדון בודד. I have nobody. אין לי גוף. To call on my own. להתקשר לעצמי. I'm an soldier. כעת אני חייל. A lonely soldier. חייל בודד. Away from home. לא קיבלתי קלאב. La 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 la. שלום שלום, להתראות לכם. Lonely. I'm Mr. Lonely. להגשת פרס איש השנה בקולנוע, קבלו את ענת עצמון. ליידי די, זה אני. תודה אורי. תודה רבה רבה לכולם, אני מאוד נרגשת, ובעיקר זאת הזדמנות מצוינת להגיד תודה לכמה אנשים נפלאים שהם באמת חלק גדול מאוד מהדרך שלי כשחקנית, יש להם חלק גדול בדרך הזו. אני רוצה קודם כל להודות תודה גדולה לסוכנת שלי, לזוהר יעקובסון, שהיא בשבילי הרבה מעבר לסוכנת, וזוהר היא מההתחלה האמינה בי ונטעה בי הרבה מאוד כוח ואמונה. היא טיפלה בי ובמקצוע שלי ברגישות רבה, בחוכמה רבה. ובאמת כל ההחלטות שלי וכל הבחירות שלי במקצוע הזה נעשו יחד איתה, יד ביד. ובכלל, אני חושבת שלולי היא הייתי היום עובדת סוציאלית באיזה מקום. אני רוצה גם להגיד תודה לאדם שעבדתי איתו בשנתיים האחרונות בכתיבה וביצירה, במופע סטנדאפ שלי. ליאנקלה יעקובסון, שהוא איש שאני אוהבת אותו בכל ליבי ונהניתי מהכישרון שלו ומהאישיות הנדירה שלו. ויש איש שאני מקווה שהוא פה היום, ואני חושבת שאין לי מספיק מילים לבטא את ההערצה שלי אליו, אז אני אגיד את זה מהר וקצר. ארז, אתה א', כליל השלמות, ב', מסוס חיי, ג', התגשמות כל חלומותיי. ארז טל, אני חושבת באמת שאין לי מילים כמה אני מודה לך ואוהבת אותך, וכמה למדתי ממך בטלוויזיה, בהומור, ביצירתיות ובכלל מתגעגעת. ארז יקירי, לשמחתי לימור לא פה, לא כי היא הייתה משתלטת לי על הנאום. אבל היא כמובן ביקשה ממני למסור לך הודעה, ואני מצטטת מילה במילה. שמעון שלום. סוף סוף כפרה, הבנת מה העם באמת אוהב, ואתה עושה שעשועון ברמה גבוהה מאוד, עם פרסים שחבל על הזמן. אבל יש לי שאלה אליך, שמעון. מי זאת הנוצריה המופקרת הזאת שעומדת על ידך ומעצבנת אותי? ואת כל משפחתי. ותענה לי בבקשה גם על השאלה הבאה. מי יותר יפה? אני או אילנית ברקוביץ'? ותיזהר מאוד עם התשובה. אני רוצה גם להודות לרביד, רביד דברה, שהיא פתחה לי את הדלת באבימה. נתנה לי הזדמנות לשחק בהצגה מקסימה שהיא כתבה בבימה, והיום הבימה זה הבית שלי, ואני משחקת בהצגה מקסימה נוספת, אנשים קשים, בבימויו של חנן סניר, שנתן לי המון גם. למדתי ממנו הרבה. תודה. ולסיום, אני רוצה להגיד תודה למשפחה שלי, לאמא שלי, לאבא שלי, לאחים שלי, מאיר, לאפרת, לאבי, שסובלים אותי, שאוהבים אותי, שמצילים אותי כשצריך. תודה לכולם, אני אוהבת אתכם. תודה. ועכשיו, כוכבי תוכנית הטלוויזיה דומינו, בקטע תוכניות ה-Late Night בערוץ 2.
חילקו לכל הילדים מסתפוחים. וכשהגיעו לצופית לא נשארה לה אף טיפה, אז היא הלכה ושתתה לה. פיפי, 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 סקטקטה פיפי. בזכות המקרה בגיל שלוש עלה לה שפל הראש, והיא קיבלה תוכנית עם רייטינג שלוש, והיא תחליף זאת ימית ותעבור מרשת. נוכל לומר צופית משתינה על כולנו בקשת. פיפי, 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 סקלגת על הפיפי. שלום, קוראים לי צופית גאנט, זה האודישן עם התוכנית מילקשייק? כן, רק לידיעתך, זו תוכנית יוקרתית מאוד. הרבה אנשים רוצים את התפקיד, רק אחת תיבחר. אנחנו נבחר שחקנית איכותית ומוכשרת ואינטליגנטית, כי זוהי תוכנית הדגל שלנו. אז בואי תראי לנו מה את יודעת לעשות. מצוין, התקבלת. ולמי שזה מוזר מה שצופית שותה בגאווה, חכו, חכו, עד שהיא תהיה רבה. אומרים שאני מלכת העולם, ושאני יודעת לרחל על הסטיות של כולם. התוכנית שלי זוכה להצלחה כסף יותר מפלורנטין. לילה טוב לכם. ברוכים הבאים לתוכנית מקיימים יחסים עם דנה מודן. והיום תוכנית מיוחדת, אז בנים יישארו איתנו. ואנחנו במשחק אהוב עליי, מה הסטייה שלך, שלך. לילה טוב לסופרת, עירית לינור. לילה טוב. עירית, מה הסטייה שלך? הסטייה שלי זה לזכות ב-250 אלף שקל במיליונר ולראות את בעלי זוכה באלף. איזה פרוורטית. לילה טוב לסוכרת אשת הסקרים מינה צמח. לילה. מינה, בואי תענייני אותנו, מה הסטייה שלך? 4%, לא כולל קולות החיילים. כך שהכל עוד פתוח בגדול. פתוח. אחרון חביב, לילה טוב לאיש הלשון שלנו, אבשלום קור. שלום. אבשלום, מה הסטייה שלך? כשאני רוצה לדפוק את הראש, להיכנס לג'ננה, אז אני יורד מתחת לבניין, רואה בנות וצועק להם, היי, שלושה בנות, לא שלוש בנות, שלושה! שתי שקל, יש לכם שטורות! עד כאן מקיימים יחסים דנה מודן, אני גמרתי. ערב טוב! אנחנו בשרשרון אהוב עליכם, המיליונר. והיום אנחנו במיליונר סלבריטי. התרגשות אוחזת בגופי. אני רוצה להזמין אדם שאני מעריץ מגיל ילד. שאני מזכיר את שמו, אורי הופך לחברבורות בר בר בר. האחד היחיד, מוני מושונוב, אני חולה עליו. הללויה! בוא מוני תתחבר. הללויה. רק תדע שאני מעריץ אותך מגיל ילד. תודה רבה. שים לב מוני, אנחנו בשאלת המיליון. אם אתה עונה נכון, אתה מקבל מיליון שקלים מתנת פיצוחי יוסי מאופקים. ואתה פורש. לא, אני לא פורש. אתה לא פורש. לא פורש. איזה מתח. ספר לי בדיחה, מוני. סליחה? סתם אני מתבדח איתך. שאלת המיליון, הללויה. ואתה פורש. לא פורש, למה פורש? אתה בדרן פנטסטי, אתה שופך אותי בצחוק. תודה רבה, תודה רבה. הללויה. הללויה. אני מזכיר לך, מוני, יש לך גלגל הצלה, מצופים ומטקה. ואתה פורש. לא פורש, למה פורש? איך הגעת לזה? מיצי הקיבה שלי נקראים מרוב צחוק ברגע זה. איזה בדרן גדול. תודה רבה. שאלת המיליון? הללויה. אתה מוכן? מוכן. ואתה פורש. לא פורש, די, נו, מה, איך אני... איזה צחוקיה איתך. שים לב מוני, שאלת המיליון, באה כרגע.
איזה שיר שרה גלי עטרי באירוויזיון 79? א', אבא ניבי, ב', הללויה, ג', זה גמל גדול, ד', כאן נולדתי עם דצה ודצה. איזה שיר שרה גלי עטרי באירוויזיון 79 ואתה פורש. לא, לא פורש, לא פורש. אתה לא פורש. לא פורש. אני יכול ללכת על 75-25 אם אפשר? אתה בוחר באופציית 75-25? כן. המחשב ימחק 3 תשובות, ואנחנו נשאר עם תשובה אחת. אני מבקש מהקהל לא למחוא כפיים, רק להצביע שצריך. מחשב מחק. נשארנו עם בית הללויה! תעשה בבא בובה מוני? רגע. אני מתבדח איתך. אני יכול חבר טלפוני? סליחה? חבר טלפוני אפשר? אתה בוחר באופציית החבר הטלפוני שלך? אמת. מי זה, ברבא? סתם אני מתבדח איתך. אני מריץ דחקייה על חשבון חמוני. מי הוא החבר הטלפוני שלך? ארז טל מהכספת. אני פורש! הללויה! מה הם לבקנים, מאותגרים פיגמנטית? מה הם שמנים, מאותגרים משתנה? ומה הם הומואים, מאותגרים סטרייטית? אל תגיד זקנים, תגיד בשלים יותר מדי, תגיד מנויי הבימה. אל תגיד לבקנים, תגיד אם עמדים אותם בשורה אחת, נרקומן יסניף אותם. אל תגיד שמנים, תגיד אם הם עושים בנג'י, ההר נופל אחריהם. ואל תגיד הומואים, תגיד קונים פלייבוי בשביל המאמרים. ובכל מסיבה הם עושים רכבת, רואים משמר יחלץ בשביל בייבי הסרחוב. ומעריפים את אילן האריטל ולשים תחתוני בוקסר הטוב. מה, כבר נגמר? תודה רבה. תודה רבה לכוכבי דומינו. אדיר מילר, רועי בר נתן, סגית, מה זה? סול, סליחה חברים. ורותם אבואב. קהל נכבד. השנה עולם המוזיקה הישראלי איבד את אחת הזמרות החשובות והמצליחות ביותר שלו, זמרת עם קול נפלא שהצליחה לפרוץ לשוק העולמי. השנה הלכה לעולמה בטרם עת, והותירה מיליוני מעריצים כואבים בארץ ובעולם. עופרה חזה.
רבה לשש. בועז שרעבי. אני אחזיק את זה בינתיים. עופרה. ישבתי לרשום לך קווים לדמותך והנחתי תמונתך אל מול עיניי. לא קל היה לי כמו לכולם, כי קשה היה להשלים עם לכתך. ביקתיך נערה ונשארת שכזאת עד יום מותך. המוסר והמסורת היו נר לרגליך וסגידה עמוקה ליוצרך לאלוקייך. עכשיו את יושבת שם למעלה בין המלאכים, אנא שמרי עלינו כמו על ילדים, על זה שקידש אותך בחופתך, על חברייך, אחייך, אחיותייך, הורייך וילדייך, אותם ילדים אשר אהבו אותך ואת נועם קולך. הערב כל משפחת האומנים מרכינים ראש לזכרך, אך הנחמה היחידה היא שהותרת מאחורייך זיכרונות של נועם, יופי, תמימות ויד ענוגה. כמו כל יקירי האומה אשר הלכו בטרם עת, יהיה זכרם וזכרך אבני יסוד לאחדות עם ישראל, כי האהבה מנצחת והיא תנצח. יהי זכרה ברוך. תרשו לי ברשותכם לעבור להמשך הערב והמועמדים לפרס איש השנה בקטגוריית המוזיקה הם. שלמה ארצי, אמיר בניון, דנה ברגר, יהודית רביץ, ריטה. אני תמיד, הלו, אחד. אני תמיד הייתי עושה בעיות על במה, מי שזוכר ב-1972, בפסטיבל ישראל, התחלתי מהבית השני עם זיקו גרציאני, ואני לא מוצא את המעטפה, מה יהיה פה? אז זה נפל? אני עדיין מסתבך, לא עבדתי בדואר. אני יכול לבקש עזרה בבקשה, מה הולך פה? איזה מעטפה, יא אללה. אז זה כתוב מאחורנית? רגע, זה כתוב מאחורנית. אה, בסדר. לפני שאני מכיר את שמו של הזוכה, אני רוצה לומר גם לאותם מועמדים שהם נפלאים, וזה בטוח שהם כאלה, אלא שהפעם הזוכה הוא שלמה ארצי, קבלו אותו בבקשה. תודה רבה. חשבתי להיות רציני בערב החגיגי הזה ולהגיד
מילה על המוזיקה הישראלית. אני רק נציג. המוזיקה הישראלית נמצאת לא בשעות הגדולות שלה. האינטרנט, הטלוויזיה, כל הדברים האלה תפסו בכדורגל כמובן והכדורסל, ותפסו את המקום שלה. אבל יש לנו יוצרים נהדרים, ואני חושב שבמוזיקה הישראלית, בתוך הארץ המסוכסכת שלנו, והאלימה, אתם יכולים לראות אנשים חיים ביחד בהרמוניה, מזרחיים עם אשכנזים, צעירים עם מבוגרים, ואפילו אצלי על הבמה יש שליש להקה מעיירות פיתוח, אחד ממגדל העמק, אחד מנתיבות, אחד מירוחם. זאת אומרת, אם תסתכלו על המוזיקה, תראו שאפשר איכשהו לחיות ביחד. המקום הזה, בשם כל אלה ששרים, הצעירים, המבוגרים, אלה מכאן ואלה מכאן, אני מבקש שאם מישהו שומע אותנו ורואה אותנו, שיקים לנו ערוץ מוזיקה. הגיע הזמן. אופנה זה חשוב, ובידור זה חשוב, אבל ערוץ מוזיקה הגיע הזמן שבארץ ישראל יהיה גם, כן? ומילה אחת אישית, אני שר 31 שנה. אני חושב שאני משתדל בדרך כלל לראות את הקהל, כי אני יורד מהבמה אל תוך האולם. אבל אני מודה לכל אלה שיושבים בחושך ושומעים את השירים שלי ובאים להופעות, ואני מודה לכל אלה שהם החיילים האלמונים של המקצוע הזה, שעובדים איתי, שבלעדיהם בטח לא הייתי עומד פה, ואני מודה לכם ושנה טובה. מיד לאחר הפרסומות צפיתי מאחורי הקלעים בתוכנית יפהפייה, ואני מוכרח להגיד לכם, ממש התגאיתי באומנים, בזמרים, באנשי הבידור, ואני גם אגיד למה. אנחנו עוברים מכלכלה של מוצרי תעשייה לכלכלה של מוצרי תרבות. התחרות הגדולה בעולם היום היא יותר על תרבות מאשר על מצרכים. בתיירות, בספורט, באומנות, בשירה, בלשון. ואנחנו עם מאוד קטן, אין לנו אח לשפה העברית, אין לנו אחות לדת היהודית, אין לנו אפילו שכן טוב בגיאוגרפיה או בהיסטוריה, אנחנו לבד. ואני מקווה שהדור שלכם, שהייתי קורא לדור ה.com, ה.com, יהיה הדור שיניף את המורשת שלנו הנהדרת, את השפה העברית. להיות ואנחנו ערב ראש השנה, אני רוצה לאחל לכל אחד מכם, לבני המשפחה, שנה טובה ומבורכת, שנת ביטחון, ללא פיגועים, שנה שתהיה קצת יותר מאוזנת מבחינה כלכלית, יש לנו הרבה עוני, הרבה סבל במדינה, ושנה תרבותית, אני אוהב את ישראל, הסוערת, הרותחת, אני בא ליום אחד לשוויצריה, אני משתגע, אין כארץ ישראל הדרמטית וההיסטורית, שנה טובה. נכבד, חג שמח, שנה טובה ולהתראות בשנה הבאה. אריאל שרון נבחר יו"ר הליכוד להיות בחשבן שביתת נכים, כל המדינה איתם וחוקרים את ביבי על מתנות חינם. וכסלו שלום לפרנקל, אין גשמי ברכה, אבל פיל החץ עובר מבחן בהצלחה. בטבת פגישה היסטורית ושרה וברק, והתחיל גם המילניום, אבל בלי דבק. חודש שבט כבוד הנשיא במשטרה נחקר, והאדון מר אפיפיור הגיע באדר, ובבוא ניתן אלינו מכבי שוב בגמר, ואת לבנון עזבנו יש באייר.
נכשלו שיחות קמפ דיוויד עם ערפאת. חודש אב ובקצב הכנסת בחרה, וברק בלי ממשלה ממתין.